לירן לוי, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. אנחנו עם פרשת ההטרדות המיניות בשירות בתי הסוהר, אחרי שכבר חשבנו ששמענו את הנורא מכל על מה שמתרחש שם, היום אתה מביא פרק נוסף בעניין הזה. כן, כלא מגידו, מקרה שמתרחש שם השבוע, כאשר אחת מהסוהרות שהיא גם משרתת שם כחיילת, מרגישה שהיא מוטרדת מינית על ידי אחד מהמחבלים. היא ניגשת ובעצם מעלה את הדברים בפני אחד ממנהיגי המחבלים בכלא, שהוא בעצם הדובר שמייצג שם את המחבלים, ופה צריך כאן רגע... כמקובל בבתי הסוהר הביטחוניים. פה צריך גם לעצור ולומר, כי גם הרבה ברשתות החברות שאלו, מה זאת אומרת ניגשת ומדברת איתו? ככה מקובל, הרי בשבס לא עושים שום דבר, ומי שמנהל בפועל את בתי הכלא זה המחבלים, אז היא כאמור ניגשת ומדברת איתו, הוא מתעצבן, מה פתאום חיילת סוערת פשוטה בכלל באה ומדברת איתו, הוא הרי רגיל לשוחח רק עם קציני מודיעין, מקלל אותה, הולך לקציני המודיעין, הוא מתלונן עליה על כך שהיא בכלל באה לדבר איתו. המחבל מתלונן על החיילת הסוערת. נכון, okay, שהוא, כן. שהיא בכלל באה לדבר איתו. קצינים, שני קצינים שאנחנו יודעים את שמותיהם כרגע לא נחשוף, לוקחים אותה, מכניסים אותה לחדר אחד, מזמנים אותה לוועדת משמעת, לעמוד לפני דין משמעתי בשב"ס, לא פחות, והדבר השני וה... אני חושב אחד הדברים החמורים ביותר זה שהם אומרים לה, מאיימים עליה, שאם הסיפור הזה ידלוף לתקשורת, הם יחזירו, וזה ציטוט אמיר, יחזירו אותה ואת משפחתה לאתיופיה. נחזיר אותך ואת משפחתך לאתיופיה, אם הסיפור הזה ידלוף החוצה, אלה הדברים ששומעת החיילת הזאת מפי המפקדים שם בבית הסוהר. את כל מה שסיפרתי עכשיו, כתבתי בצורה מפורטת לדובר שירות בתי הסוהר, אסף ליברטי, שלא הכחיש בתגובתו את הדברים, והסתפק בתגובה הקצרה הבאה. האירוע נחקר במשטרה ומצוי בהליך בדיקה של שב"ס. כשאנחנו מדברים על חקירת משטרה לירן, אז זה בהמשך לחקירה שנערכת בעוד כמה פרשיות בתוך הפרשה הגדולה הזאת שאתה מלווה כאן בשבועות האחרונים. נכון מאוד, גם צריך להוסיף פה דבר מאוד חשוב. סגן מפקד, אין מפקד היום לכלא מגידו, ומי שנמצא שם זה סגן מפקד, אדם שהודח על ידי הנציבה מכלא אחר, אחרי שהוא היה קשה עם מחבלים, ועוד כל מיני סיפורים שהיו שם. תשמע, אין מפקד לכלא הזה, מפקד המחוז הצפוני בשב"ס, לא ראינו אותו באף אחד מהדיונים של הכנסת, לא שמענו מילה ממנו, ותראה מה קורה ומה מתרחש בה משמרת שלו, דברים חמורים. גם ארגוני אנשים היום מוציאות הודעה חריפה מאוד על הדבר הזה. מיכל גרה מרגליות אומרת, דרוש ניקוי אורבות רציני בשב"ס. ארגון כולן אומר, מה מזעזע, תודה שאתם שופכים אור, ערוץ 20, על החושך בשב"ס. נראה שצריך לרענן שם כמה דברים. גם עוד כמה דיבורים על ועדת חקירה. מהשר הממונה גלעד ארדן, עדיין לא שמענו מילה בנושא. לירן לוי, אתה ממשיך ללוות את הפרשה הזאת.